בשעה שבני ישראל עומדים ליד ים סוף, לפני שהוא נקרע, אז כתוב שהם צועקים אל השם. ויצעקו בני ישראל אל השם. ואחר כך הם אומרים למשה, המבלים קברים במצרים לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו הוצאנו ממצרים? וכאן אתה עומד תמה, רגע, מה אתם, עם השם או נגד השם? אם אתם עם השם, אז מה אתם צועקים על יציאת מצרים? ואם אתם נגד השם, אז מה אתם צועקים על השם? מה אתם מתפללים על השם? אז יש אומרים של שתי קבוצות שונות, אומר הרמב"ן, לא זו אותה קבוצה. אותה קבוצה מאמינה בהשם, אבל חושבת שכל מה שהיה יציאת מצרים זה מעשה אדם, זה לא מעשה אלוקים. לכן הם שואלים בהמשך, גם אחרי קריאת ים סוף, משה, למה הוצאת אותנו ממצרים? אומר להם, אני הוצאת אתכם ממצרים? ואנחנו מה? ערב ידעתם כי השם הוציא אתכם ממצרים. אומר הרמב"ן, חשבו בני ישראל שמשה רבנו ואהרון ומרים מוציאים אותם בכוח כשפים, הם רוצים לשלוט פוליטיקה, ולא מבינים שזה מעשה השם, שזו אותה הבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. ועל זה בסופו של דבר מגיע עמלק. בסוף הפרשה כתוב שבני ישראל שואלים, יש השם בקרבנו עם עין? אומר חכמינו משל, למה הדבר דומה? לאב שמרכיב את בנו על כתפו, נותן לו לאכול מה שהוא רוצה, לשתות מה שהוא רוצה, ופתאום הבן שואל, איפה אבא? מה זה איפה אבא? אני מרים אותך לכתפיים שלי, ואשא אתכם כנפי נשרים. פתאום איפה אבא? אם אתה לא מבין, אני אוריד אותך. הוא בא כלב ומשכו, ויבוא עמלק. מסקנה, אם אנחנו לא רוצים את עמלק, לא רוצים את כל צאצאה ויוצא חלציו, צריכים לדעת, לפתוח את העיניים, לראות, זה לא, זה השם, השם הוא אלוקים. לדעת, זה לא משה ולא אהרון. השם הוציא אתכם ממצרים, הכל זה מלאך אלוקי. גם שזה נראה דרך משה או דרך אהרון, או דרך פרעה שמשלח אותם, או הסלב שמגיע, או כל דבר אחר. זה נראה בשר ודם, זה נראה עולם הזה, אבל באמת, לט אתר פנוי מיני, מלוא כל הארץ כבודו. כשמסתכלים ככה למציאות, מגיעה הגאולה ומגיעה הישועה. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.